טוב, אז עכשיו אנחנו בעצם בקומת הכניסה, קומה ראשונה, מהמטבח. אנחנו יורדים לקומת המרתף. המרתף פה הוא נמצא בגובה האדמה, פני הקרקע, הוא לא בתת קרקע, מהסיבות שיש פה מים ולא בונים פה במרתפים בתוך האדמה. אבל בגלל השיפוע של הטופוגרפיה של הקרקע, אז זה אפשר פה לבנות בקטע הזה בית עם 2 קומות, עם מרתף שנמצא, כמו שאתם רואים, חלונות מעל הקרקע. אז יש לנו פה מרתף גדול, כל האזור הזה שמשמש את מערכת הביזוג יפורק ויעבור מקום, כל הדבר הזה התפנה. אנחנו הולכים פה לעשות פה סוג של פלקס רום, חדר משחקים, חדר צפייה, יהיה פה לטלוויזיה, זה יהיה פה. יהיה לנו פה עוד חדר שינה נוסף עם אמבטיה, ואז בעצם קיבלנו 4 חדרי שינה עם 3 חדרי אמבטיה, 3 חדרי שינה למעלה עם 2 חדרי אמבטיה, ולמטה יחידת מתבגר, חדר שינה עם מקלחת, שירותים, כיור וכולי. פה יהיה אזור שישאר כאזור מחסן, יהיה פה כמובן מחיצות, הרצפה תצופה כמובן, ברצפת פרקט, כמובן מקורה, מחומם, חלונות, הדלת הזאת אנחנו נשמור עליה ותהיה כניסה נפרדת ליחידת המתבגר, הוא יוכל לעלות ולרדת ולצאת מהבית, לאו דווקא חייב בעצם מהמדרגות. כמובן שכל המדרגות ישתפצו, והכל פה פינישים יהיו כמו שצריך, וגבס ועניינים, תאורה כמו שצריך, וזהו, זה הולך להיות חתיכת שטח עצום כמו שאתם רואים, ועוד תוספת heated square foot לתוך הבית, מעלה את הערך של הבית. זהו, הולך להיות פה מעניין. אני פה הגעתי לקדם דברים, להביא עוד כוח אדם, לזרז את השיפוץ. זהו, אני אראה לכם טיפה את האחורה של הבית, מבעד לחלון. אז יש פה חצר גדולה, כרגע זה ג'אנגל, אבל בקרוב מאוד נכניס פה צוות וינקו פה את כל הסבייה, וניתן קצת לאדמה פה לקבל שמש, ונתחיל לגדול כמו שצריך. יש פה מאחורי זה, בצד האחורי, בנייני מגורים. אנחנו ניתן פה כנראה גובה בחצר, בגדר האחורית, כדי להסתיר טיפה את הבנייני מגורים. בכל מקרה, מדובר פה במרחק רב מאוד, כי החצר היא גדולה, אז זה לא יהווה בעיה. אבל תמיד זה נחמד. זהו, אני פה עד ה-26, שבערך משהו כמו עוד שבועיים. אני עוד אעלה עוד דברים נוספים מהשטח, יהיה התקדמות. זהו, עד כאן, ממש בתוך ראש השנה, אז מאחל לכולם שנה טובה, חג שמח, בריאות טובה, שיהיו בעיקר דברים טובים ושקט ושלום, ונשתמע.